יש לך 5 יחידות מתמטיקה ופסיכומטרי גבוה, יש לך ניסיון בהדרכה או הוראה, הסרטון הזה הוא בשבילך. מרכז למידה שמלמד בשיטות חינוך חדשניות המבוססות על פסיכולוגיה התנהגותית, שיטת אלכסנדר ועיצוב מתודולוגיות למידה, מחפש מורים שמסוגלים להביא תלמידים להצלחה בשיטת הלימוד שלנו. באים אלינו תלמידים מכל הסוגים ובכל הרמות. אנחנו מצליחים לשמור על ממוצע פסיכומטרי מעל 650 ובגרויות מעל 92. הציון הכי נמוך במחזור האחרון אצלנו בפסיכומטרי היה 627 ובבגרויות הכי נמוך היה 88. השיטה שלנו יודעת לקחת גם תלמידים נכשלים ולהוציא מהם ציונים שהם לא קיבלו בחיים שלהם. אם אתה מחפש עבודה נוחה בתחום ההוראה ויש לך את הכישורים והציונים המתאימים על מנת ללמד כאן, אנחנו נשמח אם תשלח לנו את קורות החיים שלך. ניתן להגיע כאן למשכורות של 5 ספרות. יש לשלוח את הכותרת קורות חיים למייל הזה. תודה רבה.